ראש הממשלה ושר הביטחון מר בנימין נתניהו, הורים ובני משפחה, בוגרים יקרים, מכובדיי כולם, בשנת 1994 כאן ברחבת המסדרים בסיום קורס קצינים אמר ראש הממשלה יצחק רבין, קיומה של מדינת ישראל נשען על חבורה נפלאה של אנשים. אלה אנשים שצורכי המדינה קודמים לצורכיהם שלהם. חצי יובל חלף מאז והעיקרון נשמר. החלטתם לצאת לקורס קצינים, ובכך בחרתם לשרת דבר שגדול מכל אחד מכם וגדול מכולנו. הבחירה לשאת על כתפיכם אחריות לאומית ולהשתתף בהגנת המדינה. שדה הקרב הוא מקום כאוטי המאופיין בחוסר ודאות, ערפל קרב ודינמיות. אך בתוכו, לכל חייל וחיילת, יש מצפן המקנה להם ביטחון, יציבות ויכולת התמצאות. זהו מפקד או מפקדת המחלקה. מרגע שחשפנו לכם את דרגות הקצונה, אתם הוודאות בתוך אי-הוודאות. אתם המצפן שעליו נשענת שגרת החיים של המחלקה, תהליך הכשרתה, תחושת המסוגלות שיש לה וכושר הביצוע שהיא מפגינה. מפקד המחלקה הוא מורה הדרך ומורה הכיוון. עבור החיילים הוא מחוג המצפן, מחוג אשר יהיה מדויק רק אם יורכב מחמישה יסודות הכרחיים. שמונה חוקים היו לארגון השומר שהיה למופת של אחריות לאומית. הראשון שבהם קבע, קודם כל, היה אדם. וכך אני, בתורי, דורש מכל אחד מכם לממש את היסוד הראשון. קודם כל, היה אדם. בעוד רגע יופקדו בידיכם בניה ובנותיה של החברה הישראלית. היו קשובים, היו אגונים והיו אנושיים. אין כוח רתימה חזק מזה. שבו לשיחה עם חייל שבמהלך מסדר הבוקר ראיתם שפניו נפולות. זכרו לעודנו לשבח את התקדמות המחלקה. חזקו חייל שמתקשה לגמור את המסלול ודעו לשחרר לביתה חיילת הזקוקה לכך. היסוד השני אינו סותר את הראשון. הציבו רמת דרישות גבוהה לעצמכם ולחיילים. הכינו כל שיעור ואימון ביסודיות. הקפידו על תחקור מפורט ונוקב. הכינו את הנגמש או את הטנק בדייקנות. חיזרו על האימון פעם ועוד פעם עד להשגת התוצאה הרצויה. והתכוננו לכל פעילות מבצעית מתוך הנחה שהיא תפגוש אויב. אל תתפשרו ואל תטעו בין אנושיות לבין רמת דרישות גבוהה. הן שוכנות זו לצד זו ומשלימות זו את זו. היסוד השלישי הוא משימתיות. קצין הוא איש ביצוע, ויכולתו להוציא לפועל מטלות היא המגדיר המרכזי שלו. זהו חוזה של אמון בין הקצין לבין מפקדיו, ומגולמת בו ההבטחה שהוא יבצע כל משימה, קטנה כגדולה, עם כל מה שיש וחרף כל קושי. קצינים משימתיים הם המנוע הראשי של צה"ל, והם שמאפשרים ניצחון. קצין לא רואה לנגד עיניו בעיות, אלא רק אתגרים, ויכול להם. אם לא יצליח להיכנס מהדלת, ייכנס מהחלון. אם לא מהחלון, מהערובה. ואם לא מהערובה, אז דרך הקיר. ואם הדרך חסומה או לא קיימת, יסלול דרך חדשה. היסוד הרביעי הוא מקצועיות. לחימה היא מקצוע, צבא הוא מקצוע, ופיקוד הוא מקצוע. קצין בכלל וקצין המוביל חיילים לקרב בפרט, חייב להיות איש מקצוע בכל רמ"ח איבריו. כדי להיות כזה, עליו לשקוד ולטפח את ידיעתו, ללמוד ולרכוש ניסיון דרך ספר, מאמר, סרט או הרצאה. מפקד הלומד תורת לחימה והיסטוריה צבאית יוצר לעצמו בראשו מאגר של ידע, תקדימים, עקרונות ודוגמאות, אשר ברגע האמת יישלפו מן הזיכרון, יותאמו למצב הנתון ויהפכו לפתרון הדרוש. אנחנו יכולים להכשיר אתכם בקורסי פיקוד, אנחנו יכולים לצייד אתכם בכלי נשק מתקדמים, לתרגל ולאמן, אבל ברגע האמת, ב-2 בלילה, במערב ובהיתקלות, זה אתם לבד,
אתם והידע שרכשתם. מפקד שממשיך ללמוד בכוחות עצמו, הופך לבקי ויודע. יודע להחליט כראוי ולהישאר זקוף גם כשהדברים משתבשים. מפקד כזה צועד לקרב בראש המחלקה, כשהוא, חייליו והוריהם יודעים שהוא עשה כל שניתן על מנת לבצע את המשימה באופן מקצועי, ובתוך כך להחזיר את חייליו בשלום. במובן הזה, הדרישה למקצועיות היא גם ציווי מוסרי כלפי חייליך. היסוד החמישי הוא מנהיגות. מנהיגות המתבססת על יצירת משמעות, רתימה ותחושת מסוגלות. מנהיגות היא בראש ובראשונה רתימה. רתימה של אנשים מתוך הזדהות עם מפקדם, האנושי והמקצועי גם יחד, והזדהות עם המשימה ומשמעותה. מנהיגות היא מעל לפיקוד. מנהיג לא זקוק לכוח הפקודה. תחושת המסוגלות והרצון העצמי לבצע הם הכוח המניע של חייליו. תעצמו לרגע עיניים, תזכרו במפקדים המוצלחים שהיו לכם ותשאלו את עצמכם, אחרי מי הלכתי? תגלו כי אלה היו המפקדים שאיתם הזדהיתם ובשבילם הלכתם. הם היו אגונים ובה בעת דרשו דרישות גבוהות, משימתיים ואנושיים גם יחד. מאמץ קבוע לקיים את חמשת היסודות יגלה לכם שהמחוג והמצפן אינם נמצאים בכף היד, אלא מתמקמים בליבר של החיילים. אלו היסודות שיהפכו אתכם לקצינים ולמפקדי מחלקות מצוינים. זו הזדמנות טובה לחדד מהו תפקידם הבלעתי והחשוב של מפקדים בצבא. לאורך השנים, וגם לאחרונה, אני נתקל בניסיונות של גורמים מחוץ לצבא להכתיב כללי התנהגות לחיילים, כמו למשל להפיץ הנחיות בנושא השירות המשותף לנשים וגברים בצה"ל. אני מבקש להיות חד וברור בעניין הזה. מי שקובעים את הפקודות, הנהלים והנורמות בצה"ל הם אך ורק המפקדים, ואני בראשם. אין דריסת רגל בצה"ל לגופים חיצוניים המתיימרים להיות מקור סמכות והכוונה לחיילים. לכל גוף ולכל אדם יכולה להיות דעה משלו, אבל בצה"ל מקבלים פקודות והנחיות ממקור אחד בלבד, המפקדים. ובאשר לשירות הנשים בצה"ל, הטקס הזה עם 70 קצינות, הטקס הזה מדבר בעד עצמו. הנשים המשרתות בצה"ל הן מקור עוצמה וכוח, ותרומתן עצומה בכל יחידות הצבא. נשים וגברים ימשיכו לשרת במשותף כמקשה אחת, למען מטרה אחת, למען מדינת ישראל. המציאות באזור ממשיכה להיות מורכבת, והיא דורשת שיעמדו לצה"ל המפקדים הטובים ביותר. הקיץ האחרון היה עמוס באירועים ביטחוניים. ברצועת עזה נמנעו ונוטרלו אירועי ירי רקטי וסוכלו ניסיונות חדירה. באזור יהודה ושומרון נמשך המאמץ המודיעיני והמבצעי שמנע פיגועים רבים, גם אם לא את כולם לצערי. ובצפון בוצעה פעילות גלויה וסמויה אל מנת לבלום ולהחליש את מאמציה של איראן ושלוחיה. כל אלו לא יכלו להתבצע באופן איכותי ללא מפקדי צה"ל בכלל, ואלו העומדים בראש הכוח בפרט. מפקדי המחלקות של צה"ל, יחד עם חייליהם, הם אלו שמאפשרים לאזרחי ישראל להמשיך בשגרת חייהם במדינה המיוחדת שהוקמה כאן. אשרינו שאלה מפקדינו, ואשריכם בוגרים יקרים שסיימתם את הקורס והצטרפתם לקו הראשון של הכוח המגן. הדרגות נחשפו, ואיתן גם הבית בו גדלתם,
והחינוך שספגתם. הורים יקרים ובני המשפחה, ראשית, היו גאים, היו גאים מאוד. הקצינים הם העומדים על מגרש המסדרים, אך אתם כאילו ניצבים כאן לידם כשותפים לקבלת הדרגה. אנו מודים לכם על התמיכה והגיבוי עד כה, ועל אלו שבוודאי תעניקו להם בהמשך. ואם תהיתם, אז כן, משמעות הטקס הזה היא שברשותכם הערכנו גם לכם את משך השירות. תודה גם למפקדי הקורס, הקדשתם ימים ולילות לעיצוב הדור הבא של קציני היבשה. לכם זוהי זכות, ואנו חווים לכם הערכה רבה. קצינים יקרים, בהמשך נאומו אמר יצחק רבין, אתם הצוערים יודעים כי על כתפיהם מונח גורל מדינת ישראל. הוא צדק. צאו לדרך, זה הדור שלכם וזה התור שלכם. ברכות למשפחות, וברכה מיוחדת בנימה יותר אישית למשפחת גרשטיין. ארז היה מפקדי, מפקד מוערך ביותר. ארז היה מפקדי, מפקד מוערך ביותר, ולא מובן מאליו עומר וארטל אמו, שהשרשרת הקרבית נותרת ונמשכת. קציני צה"ל החדשים, אני גאה בכם, סומך עליכם, עלו והצליחו.